אנחנו נתחיל, כמו תמיד, יש דברים לא צפויים, בלתי צפויים, ואנחנו נפתור אותם בהמשך המפגש. אז תודה שאתם איתנו, אנחנו רוצים לפתוח בכנס, ייכנסו מתחת לאלונקה, כנס של התוכנית הרב-תחומית להוראת מדעי הרוח והאומנויות, בפקולטה ללימודים מתקדמים במכללת אורנים, והנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו, וכינסנו לשם כך אנשים שעוסקים בדיוק בתחום הזה, זה גם דימוי המורה והמורה, כלומר דימוי המורים והמורות, בתרבות בכלל ובתרבות בישראל בפרט, ובחברה, מעמדה ומעמדו של המורה בחברה והיחסים ביניהם, בין דימוי ומעמד. הרי הרבה מאוד פעמים אנחנו חושבים שדימוי זה משהו שנמצא בספרים, שנמצא בקולנוע, שאין לו שום השפעה על החיים. מצאנו את עצמנו במשבר הקורונה עם התנגשות מאוד גדולה, בין אולי איך שאנחנו תופסים גם כמורים וגם כמורות, כאנשי חינוך, את התפקיד של החינוך, את מצבו של המורה, לבין כפי שהוא נתפס גם בתקשורת, באופן שאפילו המורים הותקפו, או שבעצם נתפסו כסוג של שמרטף לאומי, שכביכול זה תפקידו של החינוך. גם נתפסנו במקום של אי שוויון מאוד בולט במשאבים, כשהיינו צריכים לצאת מבית הספר שחושף, שלפעמים עוטף בכל מיני אמירות ובכל מיני הצהרות, מצב של אי שוויון, כך שגם מעמד של מורה, גם מצבו של החינוך, וכמובן הדימויים שמזינים ומשקפים ומשתקפים באותו מעמד ובאותה סיטואציה, באו לידי ביטוי בצורה חריפה, וגם היום. ככל שאנחנו הולכים ועוסקים בנושא, יותר ויותר מתגלה שיש לנו שאלה מאוד גדולה. שאלה מאוד גדולה של איך בעצם נוצר אותו דימוי, איך הוא הופץ במשתכפל, במשועתק, גם דרך אותם התחומים שאנחנו חוקרים, אותם התחומים של תרבות ואומנות, ספרות, קולנוע, תקשורת, קריקטורות, וכמובן ספרות ילדים, שהיא מקום לא אכזב של יצירת דימויים שהולכים איתנו בלי שנשים לב אליהם. אנחנו נעשה זאת דרך ארבעה מרצים איתנו, ואני גם מאוד גאה שאחד מהמרצות היא מוסמכת שלנו, שהיא בעצם תציג סופי אוליברה עמיתה, היא תציג חלק מהדברים שהיא חקרה במסגרת התוכנית, ואנחנו נפתח עם פרופסור משה יצחקי, שהוא דיקן הפקולטה, והוא משורר, מתרגם, והוא יגע בעיון רב-תחומי דרך טקסט של פרנץ קפקא, בשאלות של דימוי, דימוי המורה או דימוי שומרי הסף, כשקראת להם. ואני מאוד מאוד מסוקרנת לשמוע איך תפתח את הנושא הזה של דימוי במעמד דרך יצירתו של קפקא ואולי אחרים, בעשר דקות. כן, תודה רבה יעל. זה מרגש שבימי קורונה וירוס מיקרוסקופי שקורע לנו את הצורה לצלם האנוש, צלם האדם. ואני אומר לך תודה לארגון הכנס וכמובן לכל הדוברים, לפרופסור יוסי דהן שהסכים להשתתף, לאיתי ולסופי שהייתה תלמידה שלי בתואר הראשון, ואני שמח שהיא תמשיך גם לדוקטורט. אני רוצה קודם, לפני שאני אציג, אני החלטתי ללכת קצת הפוך, אני רוצה להציג בכמה הנחות את מה שאני קורא לו את הקשל החינוכי הנרכש שמשפיע על דימוי המורה. אני מקווה להגיע לטקסט דווקא תלמודי על הגישה הפדגוגית של חז"ל
שאני חושב שאם אנחנו נעמיק בה ונלמד אותה ונתקרב אל המודל, יכול להיות שנוכל לשנות במשהו את הדימוי של המורה ושל הלמידה, ואני מקווה להגיע גם אל שומרי הסף דרך טקסט של קפקא, אבל הזמן הוא קצר, ויעל, את תאותתי לי אם אני מתקרב אל הקו האדום. כן. אז מה זה כשל, מה זה כשל חינוכי נרכש? ובכן, אני מניח כמה הנחות, כמובן שיש יוצאים מן הכלל, ושאינם מעידים, או שמעידים דווקא על הכלל, אבל מוסדות להשכלה גבוהה, בעיקר אוניברסיטאות, אבל לא רק, גם מכללות ומכללות לחינוך, פועלות לטעמי כמו האקדמיה של המאה ה-19, או נגיד עידן המהפכה התעשייתית. זהו פס ייצור בתבנית קונפורמית, שבעצם מייצרת על פס הייצור הזה ראשים מדברים. בשפת התורות שפיתחו חכמי האקדמיה. החוויה, הסובייקט, החושים, הרגש, נשארים מחוץ לתחום, מחוץ לדלת. האוניברסיטאות עוסקות במחקר. הן מגדלות חוקרים, ומרבית המחקרים לצערי, ואני מוכרח להגיד שגם אני הייתי, חקרתי וכתבתי דוקטורט, שאני לא יודע איפה הוא נמצא ועל איזה מדף הוא מעלה אבק, אבל בדרך כלל, מה שנקרא בפרסומים האקדמיים, במחקרים, אין שם את אותו, מי ששולח מאמרים לפרסום יודע איזה סד, כמעט סד שבלתי ניתן לעבור אותו, צריך כותב לעבור עד שהוא מייבש לגמרי את הלחלוכית ואת הנשמה היתרה שיש בה במחקר שלו. ודבר נוסף, האוניברסיטאות מעצבות את פני מערכת החינוך בצלמן ובדמותן. בחינות הבגרות, אחד האסונות לטעמי, או הפשע החינוך, אחד מהפשעים החינוכיים של המערכת, שמכוונים את התלמידים כבר מכיתה ב' ג' להצליח בבגרות. ומהי הצלחה? הצלחה נמדדת אם התלמיד יצליח לענות על מה שהמערכת מצפה שיענה. בפס הייצור הזה לא מתפתחת סקרנות, לא מתפתחת חדוות חקר, לא הרוס פדגוגי, שממה, תוסיפו את האופן שבו נמדד ומוערך מנהל בית ספר, רכז מקצוע, מורה, על כמה תלמידים הצליחו לעבור את הבגרות, תבינו שבעצם מהמערכת יוצאים אנשים קונפורמיסטים, חסרי חדוות חקר, חסרי חדוות יצירה. התלמידים האלה הולכים לאוניברסיטאות ולמכללות. הם באים חסרי תשתית תרבותית רחבה, חסרי כלים, לפתח, להמציא, לטעות, ליצור שדות תוכן ורוח חדשים. הם חוזרים ללמד, נסגר מעגל הכשל. איך אני מציע לשבור את מעגל הקסמים הזה? לבוא ללמוד באורנים, בדיחה. איך אני מציע לשבור את מעגל הכשל הנרכש? אני מציע לשבור אותו על ידי פירוק אינטנסיבי, ועקבי של תבניות החשיבה הקונפורמיסטיות, או הקונפורמיות, ויצירת מרחבים של ארוס פדגוגי בכיתה. ארוס פדגוגי, כפי שאני, זאת אומרת, יש עליו הרבה מחקרים, ומדברים על, בו באקדמיה של אפלטון וכולי, אבל אני רוצה דווקא להשתמש בדוגמה תלמודית למהו ארוס פדגוגי. כתוב במסכת עירובין, מה איילה זו רחמת צער וחביבה על בועלה כל פעם כפעם ראשונה, כך לימוד תורה חביב על לומדו כל פעם כפעם ראשונה. זאת אומרת, מה זה לימוד? לימוד זה מעשה של אהבה. ומעשה של אהבה נוצר לא על ידי כפייה, על ידי דווקא חיזור, פתיחות, יחסי סובייקט אל סובייקט, כמו במעשה האהבה. עכשיו, מילא התלמוד, נניח שאפשר היה לחשוב שהתלמוד הוא שוביניסטי, אבל כותב
רולן בארת, בספר The Pleasure of the Text, כן, הנעת הקריאה, הוא כותב בדיוק איך לקרוא טקסט, לקרוא אותו, לראות בטקסט לא מילים, אלא גוף ממשי שהקורא יוצר איתו יחסי אהבה. ובמובן הזה, אני רוצה להדגים טקסט שאני לא מציע ללכת לשם, עד לשם, כמו שעושה רב כהנה בתלמוד הבבלי, כתוב, רב כהנה נכנס ושכב תחת מיטתו של רב. בכלל, המושגים בעולם התלמוד של יחסי מורה תלמיד, זה שאין לזה שעות, הוא בא ב-8 והולך ב-4 או ב-7, אלא הוא מצוי, התלמיד מצוי אצל המורה שלו, אצל הרב שלו, ומצוי זה יחסי קרבה, אם אני מדמה את זה לרנסנס, יחסי אומן שוליה. ובמובן הזה שהקרבה היא כל כך גדולה, היא מייצרת גם איזשהו אירוס, גם מתח, גם קנאה, אבל גם איזו תשוקה גדולה להתחרות במורה, כדי לגבור עליו וכדי ליצור משהו חדש. אז רב כהנה מרחיק לכת, והוא הולך ושוכב תחת מיטתו של רב, והוא שמע שהיה רב מדבר ומשחק ומקיים יחסי אישות עם אשתו. אני לא מציע לעשות את זה, שלא תטעו. אבל כמטאפורה, הוא אומר לו, דומה פיו של רב כאילו לא טעם תבשיל מימיו, זאת אומרת שיש לך תשוקה גדולה, רבי. ואומר לו רב כהנה, רב, כהנה, אתה כאן? אומר לו, צא זו לא דרך ארץ. אמר לו רב כהנה, תורה היא וללמוד אני צריך. זאת אומרת, שבעצם מה אומר פה, שוב, אני אומר, לא, שלא יאשימו אותי עכשיו בעטפה ליחסים אסורים באקדמיה או במכללה, אבל מה המטאפורה של זה? שבעצם הלימוד הוא מכלול, הוא חוויה, הוא כוליות, ולא רק, עכשיו אני פותח את הפרק הזה ונכנס עם הפינצטה לתוך איזה מין חלל צר, אלא זוהי הוויה שלמה שבה הלומד מתחנך. במקרה הזה אני חושב, זאת אומרת שהעמדה של המורה, ושוב זה, כן, אני רואה יעל, זה לשנות את העמדה שלו, במובן הזה אני משתמש פה בביטוי הנני, שגם באומנות השתמשו בו, שהמורה מודיע הנני, הנני התחייבות אינסופית לשליחות ההוראתית שלו, ואהיה אשר אהיה, זאת אומרת שבעצם אני נמצא כאן כשליחות, אני המנהיג והמשרת, המורה הוא לא מגדלור, שעומד על חוף בטוח ומכוון את הספינות הטועות, אלא הוא נכנס עם התלמידים שלו לספינה בים הסוער, ויש לו יתרון של ניסיון וידע קצת יותר מהתלמיד. לשם אני חותר. עכשיו, אני אומר, יש הרבה שומרי סף, ואני מגיע אל שומרי הסף. יש המון שומרי סף בדרך. יש את השומר הפנימי והפסיכולוגי, ויש את השומר המנגנוני, ויש את השומר הביורוקרטי, ואומרת, אני מציע כמו גיבור, לצערי אני לא אספיק להגיע לטקסט של קפקא, אבל כמו, לא כמו האיש בשער החוק, או לפני החוק, שעומד כל חייו ומהסס וחושש, כי יש שומרים יותר גדולים, אלא להפך, הדימוי של המורה צריך להיות לעבור את הסף עם תלמידיו, כדי מה שקפקא שם אומר בשער החוק, הוא רואה בעיניים שקהו וכבדו, הוא רואה איזה אור, איזה זוהר מנצנץ. ובמובן הזה לראות את האור צריך לשנות את הדימוי, את הבלמים ואת את כל המערכת החסמים שיש בהמון.
כדי לעבור את, להעז לעבור את הסף שלנו, את הסף של, של המנגנון, ובמובן הזה, אם נעבור את הסף, אני מאמין שנשנה גם את עצמנו ואת מערכת החינוך. תודה רבה, משה. אני חושבת שנגעת בשאלה של של הדימוי העצמי של המורה ושל משימתו, ואנחנו רוצים לגעת באמת מפרספקטיבות שונות, וזו אחת הפרספקטיבות באמת שהתרבות עוסקת בה, והבאת באמת את המקורות התלמודיים, ובאמת את היחסי מורה-תלמיד סביב השאלה, מהי, שאלה אפיסטמולוגית, מה המשמעות של לדעת? מה נמצא שם בתשוקה לידע? אבל אנחנו יודעים... אז תרשי לי רק שום משפט אחד, אני באמת לא אגנוב עוד דקה. זאת אומרת, בגישה הזו של, של חז"ל, השאלה חשובה יותר מהתשובה. במובן הזה כמו שויסלבה שימבורסקה כתבה, דיברה בנאום פרס הנובל שלה, בכל נקודה, בכל סוף תשובה, צריך להמתין נחיל חדש של שאלות חדשות. ואכן, במחקרים שדנים בדימוי המורה, אחד הדברים הפרובלמטיים שעולים, הבעייתים שעולים, זה שאפשר להגיד שהאופן שגם תלמידים, גם הורים, גם התקשורת, תופס את המורה ואת המורה, וחלק גדול זה קשור גם לתהליכים סוציולוגיים שכוללים גם את הפמיניזציה, אנחנו, המורות, הבאנו גם את השיח שלנו כאן לתוך המרחב הזה, וגם החברה עונה לנו, מקום שנשים נכנסות, האי שוויון גם עולה, ולא רק זה, החינוך הוא לא רק תלוי הניסיון והרצון, וזה אנחנו רואים יפה מאוד גם בקולנוע ובספרות, הדימוי של המורה הכל יכול, המורה הזה שמשנה, בואו אחריי, שמסוגל לשנות את הנסיבות שבהם חיים התלמידים והתלמידות שלו או שלה, הוא באמת סיפור מעניין, סיפור הוליוודי מעניין, בדרך כלל זה הסופר מורה, ואנחנו פוגשים גם מציאות הרבה יותר מורכבת של מפגש בין מעמד, משאבים ודימוי, ואני חושבת שבזמן שאנחנו מחכים לפתרון טכני של המקום של סופי, של סופיה, אנחנו נעבור לאיתי, נשנה טיפה כדי לאפשר את המקום, לאפשר לתקן. יעל, אני פה, אם את רוצה להעלות את המצגת. את יכולה גם להיות כאן איתנו מבחינת... אני ממש רוצה, אבל זה לא עובד. אז את תהיי רק קול ואני אעביר את המצגת שלך? כן. העם רואה את הקולות. אז אני אציג אותך, אנחנו נראה את הקולות, כן. כמו במעמד. אם זה בסדר, כמובן, אם זה... בסדר, מבחינתנו זה בסדר. אנחנו ננסה, אני אציג אותך, לנו זה ממש כבוד גדול שאנחנו יכולים להציג גם מוסמכת, ולהראות שחלק מהגדול מהמחקרים, הם לא רק נשארים על מדפים, אלא הם יכולים גם להגיע ולהיות גם כלי לשינוי, וכלי גם לאיזושהי תזוזה בתודעה שבלעדיה, אנחנו לא נוכל להגיע גם למצב של פריצה שאתה מציע, או למצב של אקט, של אקטיביזם, בתוך תחום שדורש אקטיביזם ושינוי. אז סופיה אוליברה עמיתה היא מוסמכת התוכנית הרב-תחומית, והנושא שלה היה דמות של המורה בספרות הילדים העברית, והיום היא תיתן לנו הצצה לתוך הממצאים של המחקר שלה. אני מודה לך, אני מאוד מצטערת על זה שאנחנו לא יכולים לראות את פנייך, ואני אעשה... אני אשתף. אני אספר בינתיים. את שלך. תודה, אני אספר בינתיים שזה... אני מקווה שכולם רואים. כן, אני רואה. האם אני מקווה שכולם רואים, ואז אני... רואים.
מתחילים איתך. טוב, אז תודה רבה, וכבוד גדול להיות בפאנל הנפלא הזה לצד אנשים שכל כך קרובים לליבי. אז כמו שאל אמרה, אני בוגרת אורנים, אני גרה בחיפה, כיום אני מלמדת בבית הספר הריאלי העברי בחיפה. היום אני אציג חלק קטן, ממש ממש חלק מהממצאים של עבודת התזה שלי. העבודה נכתבה בהנחיה דוקטור נעמי דמלך, וכל זמן שפרופסור משה יצחקי דיבר, פתאום ראיתי המון המון השקות ונקודות שבהם דברים התחברו. זה לא מפתיע אותי, אבל זה היה מאוד מאוד נעים. ואני אתחיל באיזושהי אנקדוטה, אם את יכולה להעביר שקף. אגב, האיורים שנמצאים על המסך, אני לא עסקתי באיורים, אבל בחרתי לשבץ אותם לתוך המצגת, אולי הם יעלו איזושהי מחשבה בקרב השומעים. אני אתחיל באיזושהי אנקדוטה. אני חושבת שבמהלך כתיבת התזה, גיליתי שהשאלה שהכי מרגיזה אותי, זה כשאנשים שואלים אותי במסדרון, על מה את כותבת? ואז אני צריכה להגיד להם, תשמעו, אני כותבת, אני חוקרת את ייצוגם של מורים ומורות בספרות ילדים עברית. והתגובה של אנשים תמיד הייתה זהה, על מין עצירה והרהור כזה, והתגובה הנפוצה, תעבירי רק כן, התגובה הנפוצה תמיד הייתה אותה תגובה. מה? יש מורים בספרות ילדים עברית? אני לא מכיר, אני לא זוכר, אני לא יודע. וזה בעצם הדבר הראשון שגיליתי ברגע שהתחלתי לחקור, זה שאין הרבה מורים שמופיעים בספרות הילדים העברית, וזה קצת תמוע בעיניי, כי בית הספר הוא מקום מרכזי בחיי הילדים, והמורה אמור לקחת חלק נכבד בחייהם ולהשפיע עליהם, אבל לתוך ספרות הילדים הוא לא נכנס, וזה היה בעצם הדבר הראשון שמצאתי שקשה למצוא ספרים. בשקף הבא פירטתי כמה... כן, זאת מריאנה המאממת, המורה היפה מתוך לילי הפרועה. כן. והתייחסתי ככה בקצרה על המחקר, אז בעצם 19 יצירות, פרוזה בעברית, לקהל קוראים בגילאי 9-12, שזה הקהל שאני עובדת איתו, מלמדת, ועניין אותי לראות איך הם מקבלים. סופי, יותר בקול רם? יותר בקול רם, אוקיי, בסדר, תודה. ואת היצירות לצורך ההשוואה חילקתי לשתי תקופות, תקופה ראשונה מ-69 עד 89, ותקופה שנייה מ-1990 עד 2014, וזה יצר איזשהו מערך של סדר שאני יכולה להשוות בין שתי התקופות. זהו, אפשר להמשיך? אז כאמור אני אתן איזושהי הצצה מפאת קוצר הזמן על חלק מהממצאים. אני אדבר קצת על קולו המושתק של המורה בספרות ילדים, על היבטים מגדריים ממש על קצה המזלג, אם זה משהו מיוחד שמצאתי בנוגע למגדר. המרחב הפעולה הפיזי, איפה המורים פועלים בעצם, איפה הם נמצאים, האם הם נמצאים בבית הספר או בשכונה, או אולי, כמו שפרופסור משה יצחקי התייחס, גרים יחד עם התלמידים שלהם, ונמצאים שם כחלק מההוויה. ואם יישאר לי קצת זמן, אני אתייחס למיניות בהקשר לדמות המורה, שגם זה ממצא ככה שריתק אותי. אפשר להמשיך? אוקיי, אז חוץ מזה שהיה קשה למצוא ספרים שיש בהם דמות של מורה או מורה ריאליסטיים, לא בעלי חיים, לא פנטזיה, אלא אנשים שמתוארים. גיליתי שרוב הסיפורים מסופרים על ידי מורים, סליחה, על ידי ילדים, אוקיי? ילדות. והם מועמדים במרכז, הם מספרי הסיפור. מכל היצירות שבחנתי, נמצאו רק 4 סיפורים שבהם המורה או המורה הם הדוברים, הם המספרים של הסיפור. והקול שלהם נשמע. זה היה מעניין בעיניי, כי ברגע שהקול של המורה נשמע, הוא זכה לספר את הסיפור מנקודת מבטו, עלו דברים כמו ביטוי לחייו האישיים, מצוקות, רגשות, שיח פנימי שלו עם עצמו, ואפילו קושי כלכלי. החל משנות ה-90 והלאה, זכות הדיבור, אולי אפשר להגיד גם זכות הסיפור, עוברת לילדים. מדעת הילד במרכז, מדירה את דמות המורה מהסיפור ומשתיקה את קולו. אולי זה יכול להעיד על מעמד המורה
וגם מעמד הילד בחברה. אז זה ככה הממצא הראשון. בנושאים מגדריים, אני ראיתי שינוי מאוד מאוד גדול בין שתי התקופות. בתקופה הראשונה נמצאו הרבה מאוד מורים גברים. מה זה? יש סיבה לבחירה בלשון זכר לגבי מורות? האם המחקר... מורים, גם מורים וגם מורות. אני מתייחסת פה תוך כדי לשאלה. אז לגבי ההיבטים המגדריים, בתקופה הראשונה נמצאו הרבה מאוד מורים גברים, והם בדרך כלל מתוארים כחזקים, גיבורים, משכילים, חלקם ככה מסופר איזה יחידה בצבא, הם השתייכו אליה איפה הם שירתו וכיוצא בזה. ואילו האנשים בדרך כלל מתוארות על פי מראה חיצונית, צבע חצאית, השיער, הגילים, ואני ככה עושה איזושהי הפוגה, אני אקריא חתיכה מתוך הספר לילי הפרועה של רבקה קרן, ומסופר על מריאנה, זאת שאתם רואים על המסך, ממש איך שהיא נכנסת לתוך הכיתה, רגע, הנה. מריאנה נכנסה בצעדיה מרחפים, פזרה חיוכים לכל עבר, ניגשה אל הלוח, וקצת חבל היה לי על סמלתה אדומה וידיה מטופחות. זאת מורה שנכנסת לכיתה. לעומת למשל מורה באותו ספר, שגם הוא מופיע לכם על המסך, שהוא אוחז ככה בידו פלונטר של נחשים, אריה, כלי נשק ומקטרת. המורה החדש שלנו... רגע, סליחה. הנה, כן. המורה החדש שלנו לחשבון מלמד גם חשבון, אבל זאת רק מתוך חוסר ברירה. בעיקר הוא אוהב לספר על מסעותיו באפריקה ואיך הוא היה פעם פייטר לא רגיל. קשה לנו להאמין עליו, אבל הוא גילה לנו ששם עסק בצייד עריות ורחב על פילים. מין גיבור שכזה. החל ביצירות מאוחרות יותר, החל משנות ה-90, אני ציפיתי שהמורים ייעלמו, שלא יהיו מורים גברים, שהספרות בעצם תשקף את המציאות, ורוב הייצוגים שאני אמצא יהיו נשים. והופתעתי לגלות שהגברים נשארו. מצאתי מורים גברים, מה שהשתנה זה האופן שבו הם מוצגים, וחלקם הוצגו בתור דמויות סבלניות, מכילות, אכפתיות, קשובות מאוד. זה מעודד ומשמח אותי, אני חושבת שזה מראה שאולי רעיונות פמיניסטיים שהם ככה מגיעים לספרות לגבי דמותו של הגבר, אולי יגיעו גם לילדים. ובחרתי פה איזה מורה, סתיו סבג, מתוך הספר אני מייקי, של גליה עוז, ועליו מסופר, יש מורה אחד, סתיו סבג, שמחליף את המחנכת שלנו רותם, שיצא לחופשת לידה, כן, כמה מפתיע. המורה הזה בכלל לא שם לב שאני מופרע. הוא ממש נחמד אליי, הוא צוחק איתי, אפילו קורא, בשם, קורא לי בשם חיבה, הרקולס. תודה. סופי. יאללה, 3 דקות. אז זה בעניין הזה, לגבי ייצוגים מגדריים. יאללה. עוד דבר מעניין שקצת קשור לזה, מצאתי הרבה פעמים מזכורים של מורים, גברים, שהעבודה שלהם בהוראה היא בזבוז. מצאתי כאן, בחרתי כאן שני ציטוטים. אתם ככה מוזמנים לקרוא עליהם, למשל מתוך הספר למי למי, כן, כתוב לבזבז פרצוף של שחקן קולנוע על שיעור חשבון, בזבוז סתמי של רכוש המדינה, אוקיי? וזה משהו שחזר על עצמו במספר, יעל, במספר מקומות, והיה מאוד מאוד בולט, המקום הזה של הבזבוז, כן? חבל לבזבז כישרון של בלש על ברנשים כמונו. אוקיי, אני אעבור למרחב הפיזי. מתוקף תפקידו היינו מצפים מהמורה לפעול בתוך בית הספר. היום זה נראה לנו נורא מוזר שהמורה יפגוש תלמידים בסופר או בים, מעין תקרית מביכה כזאת. ובספרים מוקדמים לפני שנות ה-90, המורים הם חלק מהנוף, חלק מהקהילה וחלק מהמרחב הציבורי. המורים מזמינים תלמידים אליהם הביתה, נפגשים איתם, גרים בקרבת מקום בשכונה, וכל הזמן חשופים לתלמידים,
ונמצאים איתם באיזושהי מארג אורגני של הקהילה רוב שעות היום. ביצירות ספרות מאוחרות יותר, נדמה שהמורים פשוט מתכנסים בתוך בית הספר, מתוארים כשהם פועלים בתוך בית הספר כמעט בלבד. האם יש בספרות על מורים נשים, יש שיח שרואות? לא מצאתי מורות שמתוארות שעיסוק שלהם הוא בזבוז, רק גברים. בין אם הם חכמים מדי מכדי להיות מורים, או יפים מדי, או גיבורים מדי. וזה בנוגע לעניין הזה, כלומר צמצום המרחב שבו פועל המורה לכדי מסגרת בית הספר בלבד. יאללה, יש לנו עוד דקה? כן, עוד דקה. יאללה, אז בואו נעבור לשיח על מיניות. הממצא האחרון שאני בחרתי, שהוא היה מאוד מאוד מרתק בעיניי, את יכולה לעבור, יעל? כן, הוא היה מאוד מרתק, הוא ריתק אותי, חזרתי כל פעם וקראתי כדי לוודא שאני במקום הנכון והממצאים מתגבשים. זה ההתייחסות של מורים לנושא המיניות. בקורפוס היצירות של התקופה הראשונה מוצגים מורים כשהם מתייחסים למיניות בצורה פשוטה, די פתוחה. לפעמים הם עצמם מהווים מושא לתשוקה, כמו שאתם רואים בציטוטים, נגיד בציטוט הראשון מתוך האח הקטן והאמיץ של פוצ'ו. כן, המורה נכנסת, היא לבושה חולצת טריקו, והיא מהווה מושא לחיבה מאוד מאוד גדולה. כלומר, השיח על מיניות מתקיים בכיתה, המורה מקיים אותו, מדבר עליו, או אפילו הוא עצמו יוצר איזשהו מתח מיני. והנושא הזה פשוט נעלם לחלוטין משנות ה-90 ואילך מספרי ילדים. ההיעדרות הזאת מספרות הילדים הוציאה אותו מרפרטואר הערכים שראויים להתייחסות המורה. נדמה שמה שהיה רלוונטי בשיח על מיניות בשנות ה-80 נגיד, פשוט יצא מחוץ לתחום, אסור לדבר על זה, זה לא מופיע. זהו נראה לי. אוקיי, אנחנו, כן, חותרות לסיום. כן, אנחנו חותרות לסיום, זהו. אני רק אגיד שלפעמים אני בתור מורה מצאתי את עצמי פתאום מסתכלת באיזושהי, מביטה באיזשהו ראי. אני חושבת שאנחנו תורדות כל כך במטלות יומיומיות, שלפעמים אנחנו שוכחים ושוכחות לבחון את הדמות הזאת, מי הוא המורה בחברה, הזהות המקצועית שלו והמעמד שלו, ובתוך העבודה זו גם הייתה איזושהי השתקפות להתבונן על עצמי, כלומר, הזהות שלי כמורה והמעמד שלי בחברה. זהו, הצגתי חלק קטן מהממצאים, בעיקר דברים ככה בולטים שעלו, ואני מאמינה שאין יותר ראוי מספרות ילדים כתחום לחקור על עצמנו ועל דמויות וערכים. תודה. אני ממש מודה לך, ממש ממש מודה לך. אני חושבת שהבאת הרבה מאוד חומרים, הרבה מאוד תובנות, שיכנסו גם לשיחה המסכמת, כי הרבה מאוד דברים שנגעת בהם, הם חלק בדיוק מאותם הנקודות שמייצרים את האפשרות שהיום השיח סביב דמות המורה והמורה יהיה כפי שהוא, וראינו את ה... אני חושבת שאחד הדברים הכי דרמטיים שציינת, זה שהמורה רק נמצא בבית הספר. כלומר, הניכור שבעצם בא לידי ביטוי, וההפרדה הזאת, הפרדה שמאפשרת שליטה כמובן, ההפרדה הזאת בין המערכת לבין הקהילה, כלומר, החינוך מחוץ להיבט הקהילתי, ולכן המורה גם מחוץ לו, הגירוש הזה הוא בעצם משהו שמאפשר שליטה ומניפולציה ופיחות ואת כל הדברים שאנחנו בעצם נמצאים בתוכם. כן, לא זוכרת. אנחנו נדבר גם על זה, זה חלק מהקולנוע האמריקאי, שולחים לך כל מיני מסרים. אנחנו עוברים איתי קנטור הוא במאי, מפיק, מרצה באוניברסיטה הפתוחה, במכללת אורנים, חלק מהסגל שלנו, ואתגרתי אותו, זה לא תחום המחקר והעיסוק המרכזי, אבל אנחנו כל הזמן מאתגרים את עצמנו, ולנסות לטפל, כי אני חושבת שזה אחד המקורות המשפיעים בעידן שלנו,
גם הקולנוע, גם הקומדיה, גם הטלוויזיה, משפיעים מאוד על דימוי במעמד המורים והמורות. זיתי, בבקשה. אוקיי, אז א', תודה, ב', באמת אתגרת אותי, הקדמת אותי, זה לא התחום פרסה שלי, מצד שני, תכף תראו שאני בכלל לא בטוח שיש תחום שהוא התחום שבו אני מתעמק, אחד המאפיינים שלי זה שאני מדלג בין כמה וכמה דברים. אני אנסה בזמן הממש קצר הזה לתת איזה overview, וגם להסתמך על אנשים שחקרו את זה קצת יותר לעומק. אני אתחיל בזה שבכמה נקודות שמתייחסות לדוברים הקודמים. דבר ראשון, אני חושב באמת שהסרטים שאנחנו זוכרים בהם את המורים, הם סרטים שבהם המורה באמת הוא משהו כולי, כמו שדיבר עליו משה. ואני מזדהה מאוד עם מה שסופיה אמרה, שבאמת מאוד קשה למצוא את המורה גם בקולנוע, לא רק בספרות, בקולנוע הישראלי. שתי מילים על עצמי, ומזה באמת אפשר לראות שאני עוסק במגוון דברים, גם מלמד בהרבה מאוד מקומות, וגם עדיין מלמד בבית ספר. התמונה משמאל זה אחת התמונות שאני הכי אוהב כשאומרים שאני מורה, זה מהשנים הראשונות שלי, אבל עדיין הכיתה מסודרת בחטא, אני לא תמיד אני עומד על כיסא, לפעמים אני משתחווה לפני התלמידים, תלוי בסיטואציה, אבל באמת אני גם מלמד וגם עושה סרטים במקביל. אז באמת, כשאנחנו, אני לא ראיתי את כל התגובות בצ'אט, אבל המעט שכתבו, כתבו באמת סרטים אמריקאים. רוב המורים שאנחנו זוכרים מהקולנוע זה סרטים, זה מסרטים אמריקאים, אולי המפורסם שבהם זה רובין וויליאמס בללכת שבי אחריו, לסניור באהבה זה באמת סרט שכולם זוכרים, בחזית הכיתה זה סרט דרמה טלוויזיה שיותר מהשנים האחרונות, אבל גם יחסית מוכרת, ילדים חורגים לאלוהים, כולם זוכרים בטח את וויליאם הארט, אולי זוכרים את מישל פייפר בסיכון מחושב, בין הקירות זה סרט צרפתי שקצת שובר את הדימוי, והוא גם האירופאי היחידי פה מכל הסרטים שאנחנו רואים, ובגדול אני אומר שהייצוג של המורה בקולנוע ההוליוודי הוא בין המושיע לבין המטריד, האטום הפוגעני. זאת אומרת, אנחנו בשני הקצוות, בין המורה כמי שעושה נזקים נוראים, לבין, או פסיכי, לבין הדמות של המושיע, זה מה שקורה בקולנוע העולמי. רגע, אני, אם יש מה, אוקיי, וויפלש, נכון, וויפלש, ואוקיי, פרלוב ביומן, נכון, זה סרטים נכונים. אורנת טורין, שעשתה מחקר באמת על ייצוג המורה בתקשורת ובקולנוע, שהתפרסם ספר, שהתפרסם ב-2014, בעצם מתארת את המורים, את הייצוג של המורה, ככזה שעד מלחמת ששת הימים הוא היה הדמות ההירואית, הדמות המנהיג ללא חטא, אנשי מעשה, זה מתחבר כמובן לכל התפיסה של הקולנוע הישראלי כקולנוע לאומי, קולנוע מגויס בשנים הראשונות של הקולנוע. סביב, כל תופעה שאנחנו רואים פה היא לא מחוברת רק כמובן לייצוג המורה, אלא דברים רחבים יותר. סביב מלחמת ששת הימים המורה מוצג כדמות מעוותת, בעלת הזיות, זה מתחבר גם לתפיסות של הקולנוע, הגל החדש הצרפתי, של המורכבות של הנפש. בשנות ה-70 אנחנו רואים את המורה כדמות גרוטסקית, זה בא לידי ביטוי הכי באסקימו לימון, ובשנות ה-80 הוא בסרטים של הזר והחריג שבקולנוע הישראלי, הוא בעצם המורה הוא או מודר או מדיר. משהו שחורג מהייצוג הזה זה באמת הסרט מחבואים של דן וולמן, שבו המורה מוצג כדמות יותר מורכבת, יותר עגולה, יותר רגישה, אבל הוא הומו, כן? אז זה שוב נכנס תחת הזר והחריג. נירית רייכל ואיתמר רבן עושים מחקר, אנחנו תכף נראה, עושים מחקר על ייצוג המורה בין 1979 עד 2005. הסרטים, אני לא אחזור על כל הסרטים פה, אבל אני אגיד כן שבכל הסרטים האלה המורה הוא דמות שולית. גם כשאנחנו בבית ספר עוסקים בסרטים בבתי ספר, אם זה בבאז, אם זה בבחינת בגרות, אם זה בבלוז לחופש הגדול,
המורה הוא דמות שולית, הוא ממש לא העיקר, אנחנו רואים את זה משנות, משמות הסרטים, וגם בעצם בתפקיד שלו. תכף ניגע בכמה ייצוגים, אבל אני אגיד שאף אחד מהסרטים פה לא מחמיא למורה. גם המקום היחידי שקצת המורה מקבל איזושהי דמות יותר אמפתית או יותר מוצלחת, זה באדמה משוגעת, שבה בו בעצם המורה הוא יותר מבוגר, סמכותי, אבל גם אמפתי, אבל זה גם אולי בגלל שהוא הסבא של הגיבור. ואצל שמי זרחין, בכוכבים של שלומי, יש גם מורה וגם מנהל. המנהל הוא אף פעם לא מוצג בכיתה, והוא דמות שבאה מבחוץ, זה גם דבר שיחזור אליו. אבל מוצא גם באור יותר חיובי. אני רץ קצת כדי להגיע לדברים המעניינים יותר שקורים עכשיו. אז מה שהם רואים במחקר שלהם, בעצם הם מוצאים 10 סרטים, כולם הדמויות הם דמויות משנה, הרוב המוחלט הם גברים, רובם בגיל 40-50, הנשים הם אלה שמביאות את החום, הדמויות סטריאוטיפיות, ויש איזו תפיסה שהמורה צריך להיות בעל ניסיון, והם יותר אשכנזים או ישראלים, זאת אומרת, אין ייצוג למיעוטים, למורה מהמיעוט, שזה בכלל כאילו תת-ג'אנר שלא מיוצג, תת-קבוצה שלא מיוצגת בקולנוע. אנחנו, החדשות הטובות הן, זה שהיום אנחנו נמצאים אולי בעשור הכי מסעיר מבחינת ייצוג המורה בקולנוע הישראלי, עם תפנית מאוד מאוד משמעותית, עם 5 סרטים שנעשו בעשור האחרון, או אפילו בשנים האחרונות. זה מתחיל בגננת של נדב לפיד, אבל שימו לב, בכוונה פה עברתי מהתמונות, אם בסרטים הקודמים הייתי, אתם רואים, אין פוסטרים, כי בעצם השתמשתי בתמונות שהחוקרים צילמו את המסך כדי להביא את המורה, פה אני כבר יכול להתחיל להראות פוסטרים של סרטים, כי המורה כבר מקבל איזשהו ייצוג, אפילו בשמות, אבל גם בנוכחות. אבל גם פה הגננת זה סרט על ילד, סרט מאוד מצליח של נדב לפיד. מוטלים בספק, אנחנו סוף כל סוף רואים מורה גם בפוסטר. פיגומים, סרט שאולי הסרט הכי נצפה שעוסק במורה בשנים האחרונות. הסרט של מתן יאיר, אבל שוב על הפוסטר רואים את הגיבור, את הילד, כי הוא בעצם הדמות המרכזית. ועוד הסרטים הם באמת בגרות, שהשתמשנו בדימוי הזה בשביל הכנס, וסרט ממש ממש טרי של הסוסיתא של הרצל. כמה זמן יש לי, יעל? יש לך עוד 4.5 דקות. אז אני אגיד מילה רגע על הסרטים, כן, מוטלים בספק, או יש פה בעצם 3 יוצרים, אני שם רגע את נדב לפיד בצד, מוטלים בספק סרט של אלירן איליה, שהוא היה מורה בעצמו, והלך לעשות את הסרט אחרי שאחד התלמידים שלו, היה איזה סיפור של מישהו רצח בפארק, אני לא זוכר את השם כבר, וזה זעזע אותו, ובעצם הסרט עוסק במורה, שהוא תסריטאי שנשלח לעבודות שירות ללמד בכיתה, והוא מגיע לכיתה בעייתית, והוא אמור ללמד קולנוע, שימו לב, מורה לקולנוע. בפיגומים, סרט שכל מורה שמלמד כיתת אתגר חייב לראות, סרט מדהים, מתן יאיר, שוב, במאי שהוא מורה לספרות, שעושה סרט על תלמידים שלו, השחקנים בסרט הם בוגרים שלו, הוא לימד בכיתות אתגר, הסרט מבוסס על אשר, הדמות הראשית, ובסרט מוצג, הסרט עוסק עדיין בתלמידים, אבל יש דמות של מורה, עמי סמולרצ'יק, שיש לה תפקיד מאוד משמעותי. בגרות זה הסרט של מתן יאיר, שסרט, שהסיפור שלו הוא מעניין, כי הוא בעצם, גם מתן יאיר הוא מורה, והוא התחיל לעשות את הסרט בעצם לפני פיגומים. בניגוד לפיגומים שעוסק בתלמיד, בגרות עוסק במורה. אבל שוב, הכיתה היא אותה כיתה. כיתה של תלמידים מתקשים, שקשה להם, והוא מנסה ללמד אותם לבגרות בספרות, ובעצם, והסיבה שהוא מצליח להוציא בגרות אחרי פיגומים, זה כי בעצם את בגרות הוא לא הצליח לממן. זה סרט שהוא עשה לבד,
שם אותו בצד, אז הוא הצליח לממן את פיגומים, עשה את פיגומים, ואחרי שפיגומים היה הצלחה גדולה, הוא מוציא את הסרט בגרות, כבר הוא הרגיש שהקהל טיפה יותר בשל. עוד סרט שיצא ממש לאחרונה, סוסיטה של הרצל, שוב, מורה לקולנוע, שנשלח לשדרות, או הולך לשדרות, שוב, אוכלוסייה מודרת, כדי ללמד, ושוב מורים לקולנוע. זאת אומרת, ניקח את ארבעת הסרטים האלה, שהם הסרטים הראשונים בעצם בקולנוע הישראלי, שמתמקדים במורים, הם כולם מורים לתחומים אומנים, או קולנוע, או ספרות, כולם נעשו על ידי מורים, שבעצם הביאו את הפשן שלהם מהכיתה, שילבו בין הכיתה לבין הקולנוע. שימו לב, לעוד דבר מעניין, שכל הדמויות האלה הם מורים גברים. זאת אומרת, כולם, גם אלה שעושים את הסרטים, גם על הדמויות בסרטים, הם המורים הגברים, שכולנו יודעים שאנחנו בעצם רואים תמונה אחרת בבתי הספר. הקולנוע התיעודי, הבאתי מדגם קטן של סרטים גם מהעשור האחרון, המורה אירנה, סרט מקסים על מורה בקטמון, הייחוד של הסרט הזה מבין כל הסרטים האחרים, כמעט חוץ מהגננת, שזה הסרט היחידי שעוסק במורה ביסודי. כל המורים, בכל הסרטים שראינו, שוב, חוץ מהעבר, קצת כולם עוסקים בתיכון. אין לנו כמעט עיסוק במורה בבית ספר היסודי, עוקף לוד זה שוב, ותיכון ההזדמנות האחרונה, זה שני סרטים של אורנה רבי ובן שני שעוסקים בתלמידים מתקשים, ו-100% של רונן זריצקי ויעל קיפר זריצקי, זה על תיכון בג'אן, על הבגרות, שוב, שימו לב, שלושה סרטים בתיעודיים שעוסקים בעצם בניסיון להביא את התלמידים לבגרות, כן, להצלחה. אז מה אנחנו יכולים לומר באופן עקרוני? אז א' שלנו מעט סרטים, ב' אין מורה רגיל. זאת אומרת, כל המורים, גם בקולנוע העולמי וגם בקולנוע הישראלי, לא מציגים את המורה הרגיל. עד השנים האחרונות זה היו בעיקר דמויות שוליות, מקצוע ההוראה ברוב הסרטים לא ברור מה הם מלמדים, ואם זה ברור כמו בשנים האחרונות, זה לא קצוע או ספרות. עדיין יש ייצוג לגברים, המורה האישה בסרטים שהיא כן מגיעה, היא מייצגת כל שפוי יותר, סרטים בתיכון אמרתי, כמעט תמיד זה מורה מול נוער במצוקה. בכל הסרטים האחרונים יש ערבוב בין, או לא ערבוב, אבל המורה כדמות אב, זאת אומרת גם בפיגומים, גם בבגרות, שם גם המורה הולך לסצנות עם האבא, שזה האבא של הבמאי באמת, מתן יאיר. גם בקלים מספק, המורה מחליף את לילד, הגיבור הראשי, את האב שאיננו, ויש שם מערכת יחסים מאוד בעייתית שמתפתחת. מה שהביא בעצם את המורה למסך, זה סרטים שנוצרו על ידי מורים. מה רואים? בייצוג זו שאלה חשובה, יעל מכירה אותי ואת תפיסתי שהרבה פעמים אנחנו צריכים לשאול לא מה רואים, אלא מה לא רואים. וכמי שמלמד בכיתה וכמי שמעורב בבית ספר של התלמידים שלו, אני יכול להגיד שאת רוב הדברים שהמורים עושים לא רואים. לא רואים את המורים שמלמדים מקצועות רגילים, תלמידים רגילים, תלמידים מוצלחים, תלמידים טובים, מורים שמובילים להצלחה, מורים משיטות חינוך אלטרנטיב, כל הדברים האלה. עוד לא מגיעים אל המסך. אם יש לנו זמן, נראה טריילר של סרט, ואם לא, אז לא, יעל. מה את אומרת? בינתיים לא. כי אני רוצה גם לעבור לפרופסור יוסי דהן. אוקיי, אז זה הסיכום שלי. קודם כל, ממש ממש תודה. התמונה הולכת ונרקמת, וממש כאילו מוגשת לפרופסור יוסי דהן, כדי גם להתייחס לא רק לדימוי, אלא גם למה? אני חושבת שדווקא תוכל להתייחס ללמה כל הדברים האלה לא בעצם משקפים מצב הרבה יותר מורכב בשטח. אני רוצה להגיד שאנחנו רואים סוף סוף את סופי, ואני מאוד מאוד שמחה, ואני רוצה להציג את פרופסור יוסי דהן, שגם היה מורי במהלך לימודיי לתואר הראשון, הוא מרצה למשפטים בראש חטיבת זכויות האדם במרכז האקדמי למשפט ולעסקים ברמת גן, ויושב ראש מרכז אדווה, והוא ידבר על מטרות החינוך, על אי שוויון, כיצד כל הדברים האלה שדיברנו משפיעים ומעצבים את המצב שאנחנו שרואים בו. אז יוסי, בבקשה.
אוקיי, תודה רבה יעל, תודה רבה על ההזמנה. אז באמת אני אעבור מהדימוי למציאות. אז המציאות היא לא שהמורה הוא דמות המנהיג והחלוץ. אז בואו באמת נדבר על כמה עובדות. על פי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אחד מכל ארבעה מורים עוזב במהלך 5 השנים הראשונות שלו את העבודה שלו בחינוך היסודי, אחד מתוך 3 בחטיבות הביניים, ו-37%, יותר מאחד מתוך 3 מורים עוזבים את העבודה כמורים, אוקיי? אז בעצם מה שיש לנו, יש לנו פה דלת מסתובבת, אוקיי? אנחנו מדברים על ציבור המורים. ציבור המורים זה גוף מאוד מאוד דינמי שמתחלף. שאלה מעניינת, למה כל כך הרבה, מדוע הנטישה ההמונית הזאת? אז יש כל מיני הסברים, אחד זה תנאי העבודה, 2 זה העומס, 3 זה היכולת להתמודד עם בעיות משמעת, אבל יש עוד סיבה אחת, ושוב נביא כאן עובדה, מדוח הממונה על השכר באוצר. רק 50% מהמורים בעלי התואר הראשון ו-60% מבעלי תואר שני מועסקים במשרה מלאה. 20% מהמורים בעלי תואר ראשון ו-15% מהמורים בעלי תואר השני מועסקים בפחות מחצי משרה. אוקיי? זאת, כלומר, הם מועסקים במשרה חלקית, הרבה פעמים ארעית, והעסקה שפוגעת, זאת העסקה פוגענית, כיוון שהיא בעלת שכר נמוך. כאשר אנחנו מסתכלים על משרד החינוך, מה הוא עושה בקשר לזה, אז כדאי להסתכל על דוח מבקר המדינה מ-2019, שבין היתר הוא אומר, לא הוגדרו תהליכי עבודה משרדיים לתכנון כוח אדם, ולא הוגדרו תחומי אחריות לתכנון הזה, וקיים קשר רופף בחינוך היסודי בין הכשרת המורה לבין המקצוע שהוא מלמד. כלומר, מורים מלמדים מקצועות שהם לא הוכשרו אליה. למה? מדוע? כיוון שיש חוסר במורים, ויש את הדלת המסתובבת הזאת, כל הזמן נכנסים מורים ויוצאים, ויש חוסר כרוני במורים, אז מורה לאומנות תלמד אולי גם אנגלית, ואם יודעת קצת מתמטיקה, שתלמד גם מתמטיקה. כלומר, אנחנו מדברים על פרולטריון עצום, שצריך להסתפק בשכר נמוך, במשרה חלקית, חלקם צריכים להשלים הכנסה על ידי או בתחום החינוך, או בתחומים אחרים. אגב, תכף אני אדבר על ימי הקורונה. ימי הקורונה, תחום החינוך זה התחום שבו פוטרו או הוצאו לחל"ת, זאת אומרת, שיעור האנשים שהוצאו לחל"ת בתחום החינוך הוא מן הגבוהים ביותר. אם אנחנו מסתכלים על הדוח של הממונה על השכר, אז השכר ההתחלתי של מורים בבתי ספר יסודיים וחטיבות הביניים הוא 4,800 שקל ברוטו. מדוע? כיוון שחלקם עובדים בחלקיות משרה, וזה כמובן בא לידי ביטוי בזה. אז מה שיש לנו, המשרד לא כל כך עושה מאמצים בעניין הזה, מלבד כל מיני תוכניות דגל, חותם ואחרות שמנסות להביא, לקצר לאנשים את תהליכי ההכשרה ו... לגרום להם להיות מורים. אז מהבחינה הזאת, ויש כמובן, חלק מהעניין הזה נובע מהליכים שמדיניות כלכלית, מדיניות כלכלית ניאו-ליברלית מאז שנות ה-80, שבין היתר, אחד המאפיינים המרכזיים של מדיניות כזאת היא הפרטה, בין היתר הפרטה של יחסי העבודה, וביטוי של הפרטה ביחסי העבודה זה הימנעות מהעסקה ישירה והעסקה באמצעות חברות כוח אדם. ורדה שיפר וגלית בינת ניסו לעשות מחקר, לעקוב כמה מורים מועסקים על ידי חברות כוח אדם. הם לא הצליחו, אבל ההשערה שלהם לפני כמה שנים, לדעתי המספר עלה, היה מעל 20,000 מורים מועסקים באמצעות חברות כוח אדם. אז אם רוצים לדבר על מעמד הבורא, אז יש עובדות מטריאליות שכדאי להתייחס אליהן, ומעמד נובע גם
מאיך החברה מתייחסת אליך, איך היא מתגמלת אותך באופן מטריאלי, ואת זה צריך לקחת בחשבון. עכשיו בואו נעבור על... אולי נדבר טיפה על תקופת הקורונה. כפי שידוע לכם, באמצע חודש מרץ, כל המדינות בעולם סגרו את מערכות החינוך שלהם, בין היתר גם ישראל, ועברו ללמידה מקוונת. וכאן מעניין לעשות מחקר על מעמד המורה בלמידה מקוונת, אוקיי? כי זה סוג אחר לגמרי של פדגוגיה, זה סוג אחר של יחסים עם התלמידים, סוג אחר של יחסים עם ההורים. ואחד הדברים המעניינים לגבי מערכת החינוך בתקופת הקורונה, בסוגריים אני אומר שאני ודוקטור סאב, שרה באבו רביה, ועוד חוקרים, אין לי זמן, אז אני לא אמנה את כולם, כתבנו דוח במסגרת שנקראת צוותי המומחים, אז אנחנו נצוות המומחים לחינוך, על מערכת בחינוך בתקופת הקורונה. אחד הממצאים המרכזיים שמצאנו זה שלמשל בחינוך הייתה למידה מקוונת, אבל 50% מהתלמידים בחינוך הערבי אין להם גישה לאינטרנט בכלל, אוקיי? אז הלמידה המקוונת, הם מודרו ממנה. וגם בסקטור היהודי זה מעל 21% או משהו כזה, אוקיי? ומה זה אומר? זה אומר כמובן שזה מבטא את הפער הדיגיטלי, ואם אחד הדברים המאפיינים את מערכת החינוך, זה פערים גדולים בין קבוצות אוכלוסייה שונות, זה בא לידי ביטוי בסדרת מבחנים בינלאומיים, פיזה ואחרים, וגם מבחנים ארציים של... נערכים כאן. אז בעצם מה שקרה זה שהקורונה בעצם חשפה את הפערים הללו וגם העצימה אותם. אוקיי, נדלג מיד. מה זה אומר להיות מורה בישראל, אוקיי? אז מבחינה כלכלית, מה זה אומר להיות מורה בעידן ניאו-ליברלי, אוקיי? מה שזה אומר להיות מורה בעידן ניאו-ליברלי, התפיסה הניאו-ליברלית בעצם לא מסתייחסת למערכת החינוך כמערכת בעלת היגיון פנימי משל עצמה ובעלת מטרות אוטונומיות, אלא היא מתייחסת למערכת החינוך כשפחה של הכלכלה, אוקיי? מערכת החינוך צריכה להיות משועבדת למערכת הכלכלית, והספרות, הגישה הזאת מכונה גישת ההון האנושי, אוקיי? והרעיון הוא לייצר הון אנושי שיתרום לכלכלה, כלומר, הרעיון הוא לא להסתכל באופן עצמאי, מה אנחנו רוצים שמערכת חינוך תחנך, מה מטרות החינוך בחברה דמוקרטית, פלורליסטית, וכאן יכולים לבוא תיאורים שונים, יכולות לבוא מטרות שונות, יש דיון שלם על העניין, מטרה אחת זה מטרה של חינוך לאוטונומיה, ואז, בדרך אגב, אחד הדברים, מהלכים שעל מנת לראות, לדעת מה מטרתה של ההוראה וגם מעמדו של החינוך, זה לדעת מה מטרת החינוך, אוקיי? מתוך מטרת החינוך גם נגזר תפקידו של המורה. אז אם אתה אומר שמערכת החינוך, התפקיד שלה זה לחנך לאוטונומיה, אז מה שאתה צריך זה מורים שיחנכו לאנשים שהם אוטונומיים, ביקורתיים, ספקנים, וכיוצא בזה, אם אתה אומר ש... מערכת החינוך תפקידה זה לחנך לאזרחות דמוקרטית, אז יש לך תפיסה אחרת, אוקיי? מהם המידות הטובות לאישיות דמוקרטית, סובלנות וכיוצא בזה, פיתוח מה שנקרא public reason, תבונה ציבורית, שאנשים יוכלו להציג את העמדות שלהם, גם להצדיק אותם בפני אחרים. מה זה אומר אם יש לך מטרה אחרת, שאומרת, כן, אני בעד תפיסה של... ליברלית, אבל ליברלית רב תרבותית, אז מה המטרה של המורה כאשר, וזה מתאים כמובן לחברה שלנו, כאשר החברה היא רב תרבותית, היא מורכבת מקבוצות שונות, אוקיי? קבוצות לאומיות שונות, קבוצות אתניות, דתיות וכיוצא בזה. מה מטרת החינוך בחברה כזאת, אוקיי? אז אם זה לרב תרבותיות, אז למשל, אחד הדברים זה לחשוף בפני האנשים את התרבויות השונות, אוקיי? לטפח בהם סובלנות, להכיר להם את התרבויות האחרות, אוקיי? אבל במערכת חינוך ליברלית, ניאו-ליברלית,
התפיסה היא שבעצם תפקיד המורה, תפקיד מערכת החינוך, הוא בעצם לשרת את המערכת הכלכלית, והיא גם צריכה להתנהג על פי היגיון פנימי ניאו-ליברלי, אוקיי? של הפרטה, של תחרות, ואיך אתה מייצר תחרות? אתה מייצר תחרות על ידי שאתה קובע סטנדרטים, אוקיי? מבחני בגרות, מבחנים מבחנים בכיתות, כדי למדוד כיצד בתי הספר נמצאים בהישגים שלהם לעומת בתי ספר אחרים, אז אתה עושה טבלאות ליגה שאתה יכול למדוד. וכמובן, מתוך זה נגזר תפקיד המורה. המורה נמדד כמה הוא, מה שיעור התלמידים שהוא הצליח להביא לבגרות, או מה קרה בבית הספר שלו, כאשר בודקים מקצועות כמו מתמטיקה, אוריינות וכיוצא בזה. התפיסה הזאת באה לידי ביטוי, בעיקר בגישה של השר בנט, כל העניין הזה של מתמטיקה, 5 יחידות, כנזר הפדגוגיה, כלומר, כל מי שנמצא מחוץ לעניין הזה, סובל מאיזה נחיתות מבחינה חינוכית, מבחינה הישגית. למשל, התפיסה שלו ש... אוקיי. לא צריך ללמד אנגלית שקספירית, אוקיי? מה שצריך ללמד זה אנגלית מדוברת, כי אנגלית מדוברת... זה מה שנחוץ על מנת להתנהל בחברה הגלובלית, אוקיי? שייקספיר לא יעזור לך. שזאת כמובן תפיסה מאוד צרה, אוקיי? של חינוך. אגב, בכלל לא ברור שדווקא ללמד שייקספיר, זה לא הרבה יותר טוב על מנת להצליח בשוק העבודה הגלובלי, אוקיי? לפתח אופקים יותר רחבים, אוקיי? או לפתח כישורים חברתיים, רגישויות חברתיות וכיוצא בזה. פן אחר של המערכת, כשמסתכלים על מערכת החינוך, בעיקר בשנים האחרונות, הוא הפן של האינדוקטרינציה הלאומנית. אוקיי? התפיסה שמערכת החינוך צריכה לא לחנך אזרחים דמוקרטיים, לחנך אזרחים יהודים. אוקיי? משקל של הדמוקרטיה צריך לרדת, וזאת הייתה האג'נדה המרכזית של גדעון סער, של לבנת, של בנט, ולכן צריך להמעיט או לקצץ את המרכיב הרכיב הדמוקרטי. הדבר הזה בא לידי ביטוי מועטים מאוד לרכיב הדמוקרטי. זה בא לידי ביטוי באינדוקטרינציה של למשל ספרי האזרחות, כל הפרשות שנוגעות לספרי האזרחות. הנה, יש לנו גם שר חינוך חדש, גלנט, שמיד הודיע ההכרזה הראשונה שלו, שיהיה חובה על כל תלמיד להגיע 3 פעמים לירושלים, אוקיי? במערכת החינוך. יפה מאוד להגיע לירושלים, אבל זה ברור אם אתה אומר, זה הדבר היחיד שאתה אומר, כאשר אתה מגיע למשרד שר החינוך, אז זה מצביע שבעצם יש כאן המשכיות. הייתה איזו הפסקה קלה ששי פירון, שגם עליו יש לי ביקורת, אבל לא בהקשר הזה, כשהוא ניסה לקדם איזו תפיסה קצת יותר רב-תרבותית, שהאחר הוא אני, ובנט הציב את האלטרנטיבה האחרת, האחר הוא לא אני. אוקיי? מה זה אומר לגבי תפקיד המורה? אז אנחנו יודעים מה זה אומר לגבי תפקיד המורה, כאשר מתחילה להיות צנזורה פנימית וצנזורה חיצונית, ואם אנחנו מסתכלים על פרשת המורה אדם ורטה, שהוא באזור שלכם, לא? מה? למד, סטודנט, היה סטודנט באורנים. אוקיי, ופרשיות אחרות, ואז נוצר מצב שמורים מבינים מה כדאי להם לעשות, על מה כדאי להם לדבר ועל מה לא כדאי להם להתדבר. זה גם קובע את דמותו של המורה ותפיסתו העצמית כמורה, מה מותר לו, מה אסור לו לעשות, מה תפקידו במערכת, אוקיי? וההגדרות הופכות להיות יותר ויותר מצומצמות.
נחזור טיפה לעניין הליברלי, גם השיח משתנה, אוקיי? אחד הדברים שקורה זה בעקבות, למשל, לפני מספר שבועות, ראיתי כותרת, ארגוני מורים, ארגוני הורים נגד הסתדרות המורים, אוקיי? וצריך לפטר מורים גרועים, אוקיי? אני גם חושב שמורים גרועים בבתי ספר זה לא דבר טוב, אבל זה ברור שזו לא המטרה, המטרה הייתה פשוט לפרק את ארגוני המורים, או לקצץ בכוחם. ואתה קורא את הנימוקים, לא חשוב, זה ארגון ימני, שנקרא הורים למען בחירה בחינוך, שמעתיק את כל התפיסה הרפובליקנית האמריקאית לתוך המערכת החינוך הישראלית, ואחד, כשאתה מסתכל על עולם המושגים, אז ההורים הם, התלמידים, סליחה, הם לקוחות, אוקיי? וההורים הם צרכנים, וצריך להכיל את כללי השוק בתוך מערכת החינוך. וזו הדרך להתנהל, על מנת להשיג יעילות ועל מנת לכבד את החירות, החירות שאין לה שום הגבלות של הורים ותלמידים להתנהל בתוך שוק חינוך, במערכת חינוך שבה ההיגיון של השוק הופך להיות ההיגיון הדומיננטי, ההיגיון של השוק וההיגיון הלאומני, במקום ההיגיון הפדגוגי, ההיגיון העצמאי, של מהו חינוך במדינה דמוקרטית, או מהו חינוך לאוטונומיה, איזה חברה אנחנו רוצים, איזה סוג בוגר אנחנו רוצים כאן. זהו, אני אסיים כאן. תודה, אני חושבת שממש תודה, כי נעשה כאן מהלך שלם. ראינו בעצם את הקשר בין שתי המערכות, כלומר, מצד אחד המערכת התרבותית, וראינו את האיכות והדרה ואת השוליות בדמות המורה והמורה, וראינו את זה גם שזה חלחל לאורך הדורות, ואנחנו רואים מצד שני שזה בד ובד כמובן עם התפתחויות כלכליות, פוליטיות, אידיאולוגיות, וכשאנחנו מגיעים, הגעת בעצם בסיום, הגעת לדימויים תרבותיים, לדימויים של לקוח וצרכן. כשאנחנו מגיעים למקום הזה, אז הדימויים הקודמים הם נופלים, ולכן כשניסינו לראות למה זה קרה, למה במחקרים שבודקים את דימוי המורה בעיני התלמידים, דימוי המורה שמשתקף זה דימוי המורה המופחת, הדימוי שכבר הופרט, הוצא מסביבה, מסביבת החיים שלו, הוא נמצא רק למטרות אוטיליטריות כדי לשמש אותו ל... ואת כל הדברים שדיברנו, שראינו קודם, באופן שהתלמוד משקף את דימוי המורה, אפילו בתפקיד שניתן לו, בשיח היישובי, נקרא לזה ככה, בשיח היישובי שהיה חלק מאיזושהי תפיסה מסוימת של החברה שהולכת להיוונות, גם התפקיד הזה יורד. בתפקיד הזה, אחד הדברים המאוד מאוד בולטים, שגם סופי דיברה עליו, וגם איתי דיבר עליו, זה המרכיב של המורה, הגבר, והעבר הצבאי שלו. החלק הזה, ואנחנו רואים שרי חינוך, שבעצם מונחתים מתוך היגיון צבאי וכלכלי. ואז אנחנו רואים איך פוגשים העולמות האלה, וזה אני חושבת אחד הדברים שהמבט הרב תחומי נותן. המפגש הזה, אנחנו לא יכולים רק לדבר על השיח הנאו-ליברלי, ולדבר רק את המספרים האלה, כי אנחנו גם פועלים באמצעות הדימויים התרבותיים שאנחנו בתוכם נמצאים. והם גם משפיעים על האופן שאנחנו מפרשים את השיח הנאו-ליברלי. כלומר, יש כאן את המעברים האלה בין ההון התרבותי לאופן שהוא מומר. והמורה, ראינו את זה באופן די ברור, בשתי הרצאות שהתייחסו ממש לדימוי של המורה והמורה בתרבות הישראלית, וגם להתגלגלות, הוא נטול. נטול הון. והעניין הזה, הוא משפיע על האופן שהוא רואה את עצמו, על האופן שהוא מפעיל ועל הדלתות המסתובבות. על היכולת שלו להאמיר
את מעט ההון להגביר את ההון התרבותי. ואני חושבת שהמקום הזה הוא מקום שמפתיע אותנו מחדש, גם כשיצא אורנת טורין לחקור את הייצוג של המורה בתרבות הפופולרית ובתקשורת, היא בעצם יצאה בגלל שני דברים שהיו קשורים למצב העובדתי, לאיך בעצם התייחסו למורים ביחס לסמכותם התרבותית, שבעצם צחקו על סמכותם התרבותית, לאוטונומיה שלהם, כתבות שראו את המורים כאנשים שלא יכולים להחליט מה יהיה סל התרבות, מה ילמדו, מה יהיו התכנים, צריכים להגיד להם מה ללמד, ומצד שני, איך התייחסו לשביתות מורים. וזה בדיוק מה שגם קרה בקורונה. כלומר, כשההיגיון הכלכלי הוא המוליך, אז בעצם המשק, השבתת המשק, היא הבעיה, ולא מה קורה מבחינת החינוך. כלומר, לא העיקרון החינוכי, הפדגוגי האוטונומי, אלא איחסון הילדים בזמן שההורים עובדים, שהמשק עובד. ואז אנחנו מגיעים למקום שנתנגשות חזיתית, ואנחנו פועלים מתוך מכללה לחינוך, מתוך מקום של מחקר רב תרבותי של תרבות, אומנות, ספרות, ומנסים לראות איך שם כבר נמצאים אותם הזרעים, ואיך אנחנו יכולים בתחומים האלה שאנחנו נמצאים בתוכם, להרחיב את הפרספקטיבה. כי שוב, אני מאמינה שאנחנו, היחסים בין התודעה להוויה הם הרבה יותר דינמיים מהשיח המכניסטי. והרבה מאוד דברים מתאפשרים אודות לדימויים הקיימים. כלומר, הדימויים הקיימים מאפשרים שיהיה ביזוי של, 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 של מעמד המורה, ובעצם בסופו של דבר זה ביזוי חינוך הילדים. כלומר, והקפפה של אותו חינוך הילדים לצרכים שמכלל לא פדגוגיים, ואז כשאנחנו באים לדבר נכון על המטרות של החינוך, אז הן נתפסות כמטרות לא שימושיות, נקרא לזה ככה. אני חושבת שלפני שיש כאן כמה התייחסויות שהיו, אולי כמה דקות, ממש דקות בודדות, על אחרי שכבר שמענו 4 התייחסויות, אז נחזור לפי התור אליך, משה, לנסות גם מבחינתך לסגור, לחבר בין מה שאתה הצעת לבין הדברים השונים שהושמעו. ממש דקותיים. משה, לא שומעים. עכשיו שומעים? כן. כן, אני אגיד רק בשני משפטים, כי באמת לא תכננו, אבל היה קשר מאוד מרתק בין ההרצאות, ואני חושב שיוסי הצביע במובן מסוים על עוד, על עוד, על, על, על עוד כמה כשלים. אני תלמידו של יוסף חיים ברנר במובן מסוים. הייאוש לא גורם לי להרים ידיים, אלא אני אומר אף על פי כן. זאת אומרת, בתוך המציאות הזו של יחסי לקוח וספק, או צרכן וזה, בתוך מערכת של שומרי סף, אני חושב שבאמת יש מורים, אלה שנשארים, אלה שמתחלפים, אני לא יודע, אבל אלה שנשארים, אלה שבאים אלינו ללמוד, אלה שלומדים תואר ראשון ותואר שני, אני חושב אני הייתי רוצה שאנחנו נהיה במובן מסוים אותו גרם על כף מוזניים שמשנה את היחס. זאת אומרת, כי ההשפעה שלנו, אין לנו השפעה עם גלנט שיזרוק רימון בכיתה, או אני לא יודע מה, כדי לחנך, או אין לנו השפעה לדברים האלה. יש לנו השפעה מה תעשה סופי בכיתה, מה תעשה ג'ומנה, מה הם יעשו בכיתה, ואנחנו צריכים לתת להם את הכוח לפרוץ את הסד הזה ואת שומרי הסף, על ידי זה שהם קודם כל יפרצו את הסף של עצמם, שמותר בתוך החלל הזה, בתוך המרחב הזה, באמת, בין אם יגדירו שזה חינוך להיות אזרח יותר טוב, חינוך לאוטונומיה, או חינוך
להתנגדות. כן, קודם כל לחסל את הדבר הנורא הזה, את הבגרות. ואני חושב שאם המורים יצאו עם איזשהו חוסן, אנחנו מדברים על חיסון נגד קורונה, אבל אנחנו צריכים לפתח חיסון שמחסן את הסלף של המורה להעז לפרוץ את חומות הניכור, הבדידות, ואת חומות המנגנון הנוראי שכופה עליהם להיות קונפורמים, ואולי בגלל זה גם חלק עוזבים את המערכת. סופי. רואים אותי? כן. יופי. וגם רואים. אז וואו, אני ממש, ממש ראיתי את הדברים ככה נסרגים אחד בתוך השני, גם מהקולנוע וגם מהספרות וכמובן מהמציאות. ובזמן שפרופסור יוסי דן דיבר, חשבתי על איזה משהו שלא דיברתי עליו, אבל ככה בשתי מילים, שמתי לב שהספרות מדברת על הערכים שהמורה מביא איתו לכיתה. וביצירות מוקדמות הערכים הם מאוד מאוד ברורים. החלוציות, אהבת הארץ, החקלאות, ההגנה על המולדת. וככל שמתקדמים עם הזמן, המורה נכנס לכיתה כדי להשליט משמעת וכדי ללמד לאיזה מבחן, ולא, אין ערכים. כאילו, התחושה היא שבעוד מורים, ייצוגים של מורים דיברו על כמה זה חשוב לדעת את שמות הפרחים, או לשמור על, לשמור על, על אהבת המולדת, זה פשוט נעלם. ואני אתחבר לדבריו של פרופסור משה יצחקי לגבי החיסון הזה והחוסן הזה. אני חושבת שאולי מה שיכול לעזור למורים גם ברמה הזאת של עזיבת המערכת וגם ברמה האישית שלהם, זה להיכנס לכיתה עם סט ערכים. כי באופן מפתיע אין סט ערכים שמערכת החינוך מעניקה למורה ואומרת לו, כך תלמד ולאור זה תפעל, ולדעת להרכיב לעצמך כמורה את הערכים שאיתם אתה נכנס לכיתה, ולדעת גם לעמוד עליהם. יכול אולי להיות אותו בסיס לאותו חוסן שפרופ' משה יצחקי דיבר עליו. היי, תודה סופי, איתי. בואו, אני לדבר על חינוך ותפקיד המורה, אני יכול עכשיו ימים, אז נראה לי אנחנו לא ניכנס לשם. אני אלך רגע לכותרת שלה, להיכנס מתחת לאלונקה רגע. א', הדימוי הזה הוא דימוי נוראי. הוא דימוי גם צבאי, גם אומר רגע משהו פה על, על הפציעות, וגם, ומי סוחב את האלונקה, זה דימוי שאני שונא, מה גם שכמו שאמרה לי קודם, בדיוק לפני כמה שעות מורה, על מה הם מדברים, הרי בכל התקופה הזו אני עבדתי הרבה הרבה יותר קשה, כאילו אני היו צריכים לשים אותי פצועה לאלונקה, לא לבקש ממני לסחוב את האלונקה. אבל אני חושב שהדבר הבסיסי, זה לעזור למורים לא לפחד. אני יותר מדי פוגש מורים שמפחדים. הם מפחדים מהמפקח, הם מפחדים מרכז המקצוע, הם מפחדים על העבודה שלהם, הם מפחדים על עם הציונים של התלמידים שלהם, לא היו טובים מדי, ויש איזה בלבול מוחלט במערכת שהאחריות על הלמידה עברה מהלומד למלמד. וכאילו המורה צריך לעשות הכל, תקצירים, הכל להעביר, כאילו להכיל בכפית, ואנחנו צריכים כמערכת להחזיר את אחריות הלמידה ללומדים, כשהמורה אמור ללוות את הלמידה. תודה, אני... חצי משפט, לפני יומיים סיפרה לי מורה שהייתה סטודנטית שלי, שהיא הולכת לעזוב את בית הספר, כי רק איזה... היא סוף סוף הצליחה לחבב את השירה על התלמידים. ואז באה מרכזת השכבה ואמרה לה, לא, את לא מספיקה את החומר. אז אם מורה מצליח לחבב ספרות ודורשים ממנו הספק כמו בפס ייצור, אז בוודאי שלא יהיו לנו מורים. ואני, אם ברשותכם רק להוסיף משהו למה שפרופסור דהן אמר בעניין אחוז המשרה של המורים. אני דווקא, אני מאלה שגורסים שזה בריא למורה לא לעבוד משרה מלאה. אני שואל את עצמי מה הוא עושה בזמן שהוא לא עובד. ואני, כמי שעושה את זה כל הזמן, אני משלב בין עולמות,
אני חושב שמורה שמגיע לכיתה, כשהוא גם יש לו עולם תוכן אחר, רצוי גם אתו שהוא מלמד, אבל יש לו גם מקום אחר, יוצר הפריה מאוד גדולה בין שני העולמות האלה, וקשר חזק, וגם איזשהו מקור השראה לתלמידים, שהמורה עושה עוד משהו, יש לו עוד תחום, שהוא בא ומתמקצע בו. אז אני לא מפחד מזה שהמורה הוא לא לגמרי משרה מלאה, אבל זו עמדתי. אני חושבת שאחד הדברים, דיברת על פרולטריון, שהוא לא מודע שהוא פרולטריון בעצם. השאלות של, עלו כאן שאלות לא רק של דימוי, של תדמית, של דימוי עצמי, אלא גם איזושהי תודעה של מקומו. ואני חושבת שמדי פעם מורים מקבלים איזשהו שיקוף של, כלומר, הם חיים חיים שגרתיים שמדרדרים, ופתאום מקבלים או דרך יצירה או דרך משבר, איזשהו שיקוף של מה מעמדם, ואז כאן באמת צריך לקחת את הדברים לידיים ולהפוך את זה לתודעה. כלומר, ואני חושבת שכשדיברת, דיברת לאו דווקא על עובדי הוראה. זה לא בדיוק הדימוי של הפרולטריון, עובדי הוראה, אלא להבין בעצם מה קרה ולמה היו מעוניינים לייצר גם את הדימוי ואת המעמד הנמוך, המופחת שיש למורים בישראל. אז הנה, אתה יכול גם לקשור יחד עם כל הפאנליסטים גם את הדברים האלה ולנסות שנגיע למשפט סיום. אוקיי, תודה. הערה לאיתי, אני חושב שזה נחמד מאוד שיש אנשים שיכולים לעבוד עבודה חלקית, לעבוד עוד עבודה, אבל אם אנחנו מדברים על הרבה מאוד מורות, אוקיי? שבדרך כלל גם נטל הדאגה למשפחה והילדים הוא עליהם, אז אני לא כל כך רואה שהפריבילגיה הזאת קיימת עבורן של משרה חלקית, כאשר הן צריכות להתקיים גם באופן כלכלי, וכאשר המורות זה לא בדיוק המאיון העליון, אוקיי? זה בדרך כלל מעמד בינוני במקרה הטוב, אוקיי? זה לא מקרי כמובן שהמשכורת כל כך נמוכה למשרה חלקית, כי הרי משרה חלקית מתאימה לנשים, אוקיי? כי ככה הן יכולות לעשות את התפקידים האחרים שלהם, זה מאוד נוח. אז מהבחינה הזאת אני חושב שזה נחמד מאוד שיש אנשים שיכולים לעשות קולנוע והוראה, אבל אני חושב שזו אופציה מאוד מוגבלת עבור חלק גדול מהמורים, מהמורות, שפשוט רוצות, יש להם עוד תפקידים בחיים והן רוצות להתפרנס, אוקיי? וזה גם עניין של זכויות, אוקיי? חלק מהעניין, זכויות פנסיה וזכויות אחרות, שהן מאוד חשובות לגיל המאוחר. כן, אני מסכים לעמדה שלך, את יודעת, יש את מימי תנועת הנוער, את השאלה הזאת, האם ההוויה קובעת את התודעה או התודעה קובעת, אז כנראה שזה נכון בשני הכיוונים, אוקיי? במקרה, אני דיברתי יותר על האספקט הכלכלי, החומרי, וזה ברור לי לחלוטין שהאידיאולוגיה והאומנות והספרות במידה רבה ניצמד לתפיסה מרקסיסטית, אז היא בדרך כלל אמורה לשקף את יחסי הכוחות, בניין העל שבעצם מתחזק, מצדיק את כל היחסים המעמדיים, ויצירות ספרותיות אותנטיות, אז אנחנו נראה, יבצבץ גם שמרד נגד היחסים וביקורת וכיוצא בזה. אז כן, זה משפיע, אבל עדיין, אני עדיין במחנה של החץ הכלכלי, אוקיי? ולא החץ ההפוך נראה לי חץ יותר חלש, אוקיי? למרות שאת יודעת, אני בעד גרמצ'י, ואני מבין אני יודעת. של הגמוניה, וזה מאוד מתוחכם, ואיך התקשורת מציירת, ומי האידיאולוגיה השלטת, ואיזה סוג של דימויים אתה נוטע בחברה, וכיוצא בזה. אז כן, לשני הכיוונים.
והכיוונים האלה מחזקים אחד את השני. אני לא חושב ש... אני חושב ש... זה לא שאין ערכים במערכת החינוך, אני חושב ההפך. יש יותר מדי ערכים במערכת החינוך. והערכים במערכת החינוך הם מאוד ברורים, אוקיי? מאוד ברורים. מה זה הצלחה? מה תפקיד המורה? איזה סוג של הישגים התלמיד אמור... איזה סוג של מקצועות? הם המקצועות החשובים בהיררכיית המקצועות, אוקיי? מהו סוג של הבוגר האידיאלי וכיוצא בזה? ההפך, דעתי צריך להילחם בערכים הללו. ודבר אחד שכמובן המערכת כזאת עושה, היא עושה מה שנקרא די-פרופסיונליזציה של המורה, אוקיי? בדיוק. המורה הופך להיות כלי. זה לא פרופסיה, אוקיי? בדיוק. של אדם, ואדם שהוא פרופסיה, אז יש לו ידע, יש לו אוטונומיה בשיקול הדעת, איך לבצע את התפקיד שלו, הוא יכול כמובן באופן ביקורתי כלפי הפרופסיה עצמה, מרחב אפשרויות מאוד גדול. זה לא מה שקורה במערכת החינוך. זהו, אני אסיים כאן. טוב, תודה רבה. תודה רבה לכולם שהתגייסתם לדון בנושא הזה שלנו, עוסקים במדעי הרוח והחברה ואומנויות. זה ללא ספק מאוד מטריד אותנו, כי זה בדיוק אותם הדברים שמודרים גם מהשיח מאותם הסיבות שדיברנו קודם, ושיכולים לפתח את התפיסה הביקורתית האוטונומית, השואלת יותר מאשר העונה את המובן מאליו. אז תודה רבה, ותודה רבה גם לסטודנטים ולכל אלה שהצטרפו אלינו לשיח הזה. אז שוב, תודה לפרופסור משה יצחקי, תודה לאיתי קנטור, תודה לסופי אוליברה אמיתי, אני לא מתרגלת לכל השמות החדשים שהופיעו, ותודה לפרופסור יוסי דהן, ותודה שהייתם איתנו. תודה לך. תודה רבה, תודה לכולם, תודה. תודה. תודה רבה.